עכשיו הוא מסריט? עכשיו הוא מקליט. כן. לא, עמוס. זה הנותן וזה המחזיר. המחזיר הזה תגיד ארלי, מי שבר לך את הווינקר? ארלי! פה הוא נכנס לפה, לתוך הסומה פה. אולי פה, במגעים כזה. מי שבר את הווינקר? מה אחרי זה? מה? זה נשבר בהובלה? הווינקר? מה אתה רוצה? הווינקר נשבר בהובלה? לא. המוסך של המרצדס? די שמשון, תלחץ על הכפתור, כי אתה גומר לי את הבטריה. את הבטריה או את הסוללה? את הסוללה של הבטריה. אני רגע לבדוק עכשיו. יש לי כזה בקליט. אין. לא, פה יהיה. מפה לפה. יש? בדקת? סוללה חלשה, כך. קווה. תראה אם יצא.